זה היה שבוע שקט, לא כמו בקוצ'לנד. בקוצ'לנד הייתה הרבה עבודה, אבל שגרתית. מיציתי. אז הנה אני כאן, עמק הירדן, חם כמו בג'הנם. ידעתי שהיא צרות ברגע שראיתי אותה. אתה דטקטיביה בבית קוץ'? אני צריכה עכשיו דטקטיב, ובכל בו אמרו שאתה הכי טוב. היא לא הציגה את עצמה, אך ידעתי מי היא. עמנואל, ביתו היחידה של איב סיגמה, המרצה למתמטיקה הצרפתי, המסוכן ביותר באודמה. סמכתות נעלם. סמכתות? סמכתות! החפץ הכי חשוב שלי, הוא נעלם. אין לי שום הזדמנות לעזור לך. והנה ההצהרות מתחילות. ביגיוס, המחסל הראשי, בנו של איב סיגמה. C'est lui ton inspecteur gadget? Il a pris le job? אתה רואה את השעון הזה? כשהוא יצלצל, מאוד כדאי לך שתמצא את סמרטוט כבר. כי אם לא, tu vas aller faire un tour avec les poissons et ils vont se réjouir de se régaler de toi. Ok? מתי הפעם האחרונה שראית את סמכתות? זה היה לפני כמה ימים. חברים שלי באו ללמוד, למדנו למבחן, סמכתות היה איתי, ומאז נעלמו עזבותיו. בשנים שאני חולם עלייך זו פעם האחרונה שראיתי אותו. צ'וקה זה הכלבה שלך? כן, צ'וקה היא כלבה מיוחסת ומשושלת, ארוכות של כלבי רחוב. היא החברה הכי טובה שלי, היא הכלבה הכי ממושמעת והכי מאולפת שאני מכירה. צ'וקה, מה אתה עושה? מה, לאכול מצלחות? זוזי, זוזי! צ'וקה, לא! בוא ננסה לחזור לרגע שבו הבנת שאיבדת את סמכתות. זה היה אתמול בבוקר, שאמא שלי התקשרה, דיברנו, ואחרי השיחה אני תמיד צריכה ללכת לסמכתות ככה. והוא לא היה שם. כלום לא מצאתי. הוא לפלה. Il est parti. הלו, ממה, אני לומדת עכשיו, אני אדבר איתך אחר כך. ביי. סמכתות, סמכתות, סמכתות! אני ארצה לחקור את החברים שהיו איתך בפעם האחרונה שראית את סמכתות. כבר טיפלתי בזה בעצמי, לא יודעים כלום. בכל מקרה. טוב, יאללה. פרנסואה! אמן לי בופון, עלי, עלי, אמן לי, אמן. איפה סמכתות? בשנים האחרונות התיירות הכפרית עלתה
עקב מודעות לאיכות הסביבה. איפה? סמכתות. נמצאה קורולציה ישירה. הדבר היחיד שזז בחקירה הזו זה השעון. עלייה בכמות הפשיעה. לא יודעים כלום. מה עכשיו בלש יא בבית? באמת? מה עכשיו בלש קוצ'יקו? אני צריך למשוך זמן. קחו אותי לזירת הפשע. אז כנראה שזהו זה. אחרי שנים של חיים על הקצה, מה שהפיל אותי אלו זוג עיניים יפות וסמכתות. וואו, סמכתות! מרסי מרסי הספקטורי בביי. סמכתות! אנחנו צריכים להיפגש לאיזה משחק פלייסטיישן, אה? עוד חקירה הושלמה בהצלחה. נחזור לתרגילים. מאמור, לאן אתה חושב שאתה הולך? כן, צרות. ידעתי שהיא צרות. מזכיר קצת סרט בוליוודי, לא? चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे और चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे आने वाली कब आएगी कोई ते पता आजा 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 आ हो
एक ना एक दिन मिल जाएगी हमको भी सपनों की रानी। एक ना एक दिन मिल जाएगी हमको भी सपनों की रानी। ऐसे शुरू फिर हो जाएगी प्यासे दिलों की प्रेम कहानी। अपनी भी शामें रंगी होंगी, अपनी भी सुबह